תודה. Yeah. Yeah. טוב, נראה לי שנתחיל, ומי שמצטרף, מצטרף. שומעים אותי אלי? כן. Yeah. אתה היחיד שהשארתי בין להיות מעולה. Yeah. אז שלום לכולם, יש איתנו פה היום שתי קבוצות מאוד אהובות הרי. קבוצה אחת זה אנשי הג'ורנל קלאב של NLPAL, שזה דאטה סיינטיסט שמתעניינים ב-NLP, ומודלי שפה וכל הג'אז הזה. Uh, וקבוצה שנייה זה מת, uh, הקבוצה של Medical Data Science Israel, שכוללת הרבה Data Scientists שמתעסקים בדאטה רפואי, uh, אבל גם uh, רופאים ושלל קלינאים וחוקרים uh, מהצד הרפואי. Uh, אז אני אציג את האורח שלנו היום, uh, פרופסור אלעד יום טוב, הוא פרופסור uh, במחלקה למדעי המחשב באוניברסיטת בר אילן, ולפני uh, זה הוא היה הרבה שנים. חוקר בכיר ראשי, איך אומרים? פרינסיפל ריסרצ'ר במייקרוסופט ריסרצ' שזה מקום מדהים שאני מעריצה אישית ועשה שם הרבה מחקרים שקשורים לעולם של דאטה אינטרנטי וקראוד סורסינג פוגשים את עולם הרפואה. אנחנו בעולם הרפואי הרבה פעמים מתלוננים על היעדר דאטה Uh, ובעצם uh, במחקרים שלו שנתקלתי בהם תמיד נורא נורא התלהבתי מהרעיון הזה של בוא ניקח דאטה שפשוט זמין לנו באינטרנט uh, ונראה מה אפשר uh, לעשות איתו. Uh, וגם יש לו ספר uh, מעולה שנקרא crowd source health uh, זמין באמזון הקרוב uh, למקום מגוריכם. אני אשים את הלינק uh, מאוד מומלץ. Uh, וזהו, וההרצאה הנוכחית שבאמת uh, עוסקת uh, במשהו קצת אחר, uh, אז אני אתן קצת הקדמה, uh, בעיקרון שמעתי את uh, פרופסור יום טוב מדבר בכנס uh, של בית הספר לרפואה בצפת, uh, ויש הרצאות שכזה אני שומעת אותן, ואני ישר אומרת, וואו, זה נראה לי הרצאה סופר מתאימה uh, לקבוצה שלי, uh, ופה שוב זה היה ממש נראה לי מתאים גם ל-NLPIL. וגם למדס, למדס זה היה נראה לי מדהים, חוץ מזה כמובן שפרופסור יום טוב הוא דובר מעולה, ואתם תכף תווכחו. העניין שיש פה מחקרים קליניים נורא נורא אליווגר. אנחנו עושים, אנחנו רואים מלא מלא מחקרים כאלה שהבוטום ליין שלהם זה, כן, על דאטה רפואי נראה שאנחנו מצליחים לחזות כך וכך, שזה מאוד נחמד. ואנחנו בדרך כלל לא רואים הרבה ממש מחקרים קליניים שמראים, תראו הנה ניסינו את זה על חולים ויש שיפור בחולים בעקבות השימוש באלגוריתם הזה. Uh, וכל מי שבתחום הזה יודע שיש הבדל עצום בין השניים. אז זה דבר אחד שהלהיב אותי בשביל אנשי אמת, uh, ובשביל אנשי NLPAL נורא התלהבתי שיש פה שימוש ב-reinforcement learning שהוא נכנס היום מאוד מאוד חזק לתחום שלנו uh, ואנחנו באמת בעיקר רואים אותו בעולם ה llms אבל בעצם עולה קיים הרבה לפני, ופה יש שימוש קצת יותר קלאסי בטכניקה הזאת, ואני תמיד אוהבת דברים קלאסיים. אז זהו, נראה לי שהסברתי והצגתי, ואלעד אני מעבירה אליך. כרגיל, אתם מוזמנים לשאול שאלות והבהרות באמצע ההרצאה, עד שאני אגיד די, <laughs> תנו לאלעד לדבר. טוב, אז ערב טוב, תודה רבה על ההזמנה רחל. ותודה לכם שהצטרפתם בשעה זו. כמו שרחל אמרה, אם יש שאלות אני אשמח לענות, אני חושב שזה יהפוך את זה ליותר מעניין. אתם מוזמנים לשאול או בצ'אט, אני אשתדל להסתכל עליו, או פשוט להתפרץ ולשאול ישר בקולכם. גם כמו שרחל אמרה, רוב העבודות שלי עוסקות במידע מהאינטרנט שאנשים משאירים ואני מנסה לפתח טכניקות שלמצות ממנו מידע רפואי. פה אני אדבר על קו מחקרים אחר שאני עוסק בו, שעוסק בשינוי התנהגות באמצעות מודעות או באמצעות מסרים מותאמים אישית. מאחר ואנחנו נדבר היום הרבה על סוכרת, חשבתי שכדאי להקדיש לזה איזה שקף אחד. סוכרת סוג 2 פוגעת היום בסדר רודל של עשרה אחוז מהעולם, משהו כמו חצי מיליון אנשים, אה, סגן, חמש מאות מיליון אנשים. אתם יכולים לראות פה מפה של השכיחות של סוכרת במדינות שונות בעולם. יש מדינות שבהן 30 אחוז מהאוכלוסייה חולה בסכרת סוג 2. שזה דבר די מדהים בעיניי, וגם במדינות אחרות המצב לא מי יודע מה. עכשיו אנחנו יודעים שסוכרת סוג 2 יש בינה, לב... יש לה קשר חזק עם השמנת יתר ועם פעילות גופנית מעטה. עכשיו כשאדם חולה בסוכרת יש בגדול שלושה דברים שהרופאים יכולים להמליץ לו לעשות אחד זה לעשות פעילות גופנית אנחנו לא מדברים על ריצת מרתע אנחנו מדברים על פעילות גופנית של כמה שעות הליכה בשבוע אבל אנחנו יודעים מעבודות שנעשו בעולם שלאנשים קשה מאוד להגיע למצב שבו הם עושים את כמות הפעילות הגופנית הזאת לאורך זמן. כמובן שיש איזשהו אפקט של גיוס, זאת אומרת כשאדם מגיע לרופא הם מסכמים ביניהם שהוא יעשה פעילות גופנית ובאמת בשבועות הראשונים זה מחזיק מעמד אבל אחר כך החיים יותר חזקים ולאט לאט אנשים חוזרים חזרה לשגרה הלא פעילה שלהם. הדבר השני שרופאים יכולים לעשות עבור חולים זה לרשום להם תרופות. אלה תרופות שצריך לקחת אותן בין פעם ליום למספר פעמים ביום וגם כאן כמו בפעילות גופנית מחקרים שונים שבדקו את האדהירנס, את לקיחת התרופות לפי אה, המרשם של הרופא, הטווחים הם בין 42 ל-83 אחוז. זאת אומרת גם המחקרים שמדווחים על האדהירנס הגבוה ביותר בעצם אה, אומרים שאנשים לא לוקחים את התרופות שלהם כמו שהם צריכים והדבר השלישי זה לשנות את סדרי האכילה שלהם. פה יש הרבה פחות ספרות, פשוט כי קשה לעקוב בצורה מסודרת אחרי הרגלי אכילה של אנשים, ולכן אני לא בטוח שאפשר להתייחס לדיווחים פה על שינוי האכילה בצורה מאוד ש... רצינית. שאלה קטנה, סליחה על כן. הפעם. אמרת אדהרנס לתרופות, האם זה השתנה, האם אתה יודע, אם יש כבר מחקרים, האם זה השתנה בתרופת הדור החדש כמו אוזנפיק וכאלה? אני לא מכיר מחקרים ספציפית על התרופות האלה. אני לא בטוח שמהמעט שהסתכלתי בזמן האחרון, על, לפחות על דיווחים של חולים באינטרנט על התרופות האלה, לא רואים שם הבדל מאוד גדול. יש שם גם עוד פקטור משמעותי מאוד, וזה העלות של התרופה. לא בישראל, אבל בארצות הברית, שגורמת לזה שאנשים או מפסיקים או מדלגים על מינוני. פשוט אני אומר, דווקא בגלל שהעלות של הגבוהה, כמו מכון כושר, נכון? אולי דווקא בגלל שהעלות של הגבוהה, אם כבר הצלחת להשיג אותה, אולי היא תיקח את יותר, אבל לא יודע, זה כאילו אין פה... לא, אז ראיתי יותר דיווחים של אנשים שכותבים שהם הפסיקו לקחת את התרופה, כי זה היה להם יקר מדי. אם אני זוכר נכון, במקומות מסוימים בארצות הברית, המנה החודשית שהוא יגובי, למשל, עולה סדר גודל של 800 דולר לחולה, זה המון. אוקיי, אז מה אנחנו מציעים לעשות? בעצם כל מה שאנחנו נעשה כאן זה לנסות לעזור לחולים לעמוד ביעדים הבריאותיים שהם הגדירו, כלומר לקיחת התרופות או הפעילות הגופנית שלהם, באמצעות מודעות מותאמות אישית. איך, איך זה יעבוד? אז eh, אנחנו מתחילים מהחולה שלנו, eh, ואנחנו בתור דבר ראשון אנחנו מודדים את רמת ה, eh, אותה פעילות שהוא רצה לעשות, שזה יכול להיות לקיחת תרופות או eh, eh, פעילות גופנית או אולי בעתיד גם את האח... הרגיל האכילה שלו, ואז אנחנו יכולים לעשות דבר אחד בלבד והוא לבחור איזה משוב אנחנו נותנים לאותו חולה על סמך מה שמדדנו ואת המשוב הזה אנחנו נותנים באמצעות הודעת אס.אם.אס אני תכף אדבר על למה דווקא הודעת אס.אם.אס אז יש לנו פה מין אפשר לחשוב על זה בתור משחק חוזר repeated game, אנחנו מודדים את הפעילות של החולה כל יום מחליטים במהלך כל יום בבוקר כל יום או מספר פעמים ביום איזה משוב אנחנו שולחים על סמך הפעילות שמדדנו ואז שולחים את המשוב לחולה ורואים מה יקרה הלאה. יש פה שאלה בצ'אט לגבי מה הכוונה באדהירנס נמוך. הכוונה היא שיכול להיות שהם לא לוקחים בכלל את התרופה או שהם לוקחים רק חלק מהמינון של התרופה, נניח פעם אחת ביום או מספר, פעמים, או מספר פחות גדול ממה, ממה, שהם, ממה שנרשם להם בן, תכף אני אענה לך על השאלה הזו הקסם בעצם אם יש פה קסם הוא בבחירה של המשוב וכאן ייכנס האלגוריתם בעצם המשחק שלנו הוא שאלגוריתם ה-reinforcement learning הוא זה שבוחר איזה הודעה לשלוח על סמך משהו רע עכשיו אם אנחנו מטילים את זה על העולם של reinforcement learning בעולם של reinforcement learning ככה אנחנו חושבים על הסביבה יש לנו איזשהו agent שיכול לבצע פעולה על העולם, הענן פה זה העולם <coughs> או התגיבה ואחרי שהוא עושה פעולה הוא מקבל שני דברים, הוא מקבל אה, חיווי על מצב העולם, על ה-state אה, והוא מקבל איזשהו אה, סיגנל שעוזר לו, אה, שנותן לו אה, reinforcement, שנותן לו חיזוק לגבי מה הוא צריך לעשות, חיזוק זה יכול להיות חיזוק חיובי, זה יכול להיות גם חיזוק שלילי יוס, יוסף תכף אני אענה לך זה פשוט מופיע בשקפים הבאים אם זו הדרך שבה reinforcement learning חושב על העולם ואנחנו רוצים להטיל את הבעיה שלנו אל העולם הזה אז בעולם הזה הפעולה שלנו היא הודעת ה-SMS הסביבה היא החולה או החולים וה-agent הוא אותו אלגוריתם שיבחר איזו הודעה לשלוח ויקבל אחרי זה את ה-reinforcement signal, תכף נדבר על מהו, ואיזשהו חיווי על מצב העולם. אוקיי, אני רוצה ככה להזכיר קצת עבודות קודמות מהעולם, אז סוזן מרפי שהיום נמצאת בהרווארד, הייתה באוניברסיטה של מישיגן עד לפני כמה שנים, פיתחה רעיון יפה שנקרא micro randomized Trials, זה בעצם ניסויים אדפטיביים מאוד דומים למה שאני אציג פה אבל יש הבדלים קטנים שאני לא אכנס אליהם כאן עבודה יפה של רני בכר היום באוניברסיטת תל אביב ומרי צורוינסקי במייקרוסופט ריסרצ' שביקשה מאנשים לדווח על רמת הדיכאון שלהם זה מה שאתם רואים פה בצד ימין ואז נתנה להם איזושהי התערבות ולמדה להתאים את ההתערבות לכל בן אדם אז מבחינה זו יש פה משהו דומה למרות שזה על דיכאון לא על שיפור הבריאות והדבר האחרון הן עבודות שמתעסקות במסרים מותאמים למחיצה נקרא להם כך זה מסוג הדברים שלמשל של, אתם מקבלים באפל וואץ' אבל יש גם עבודות הרבה יותר ישנות לדוגמה עבודה חביבה עליי זו עבודה זו מלפני כעשר שנים שבה כל יום שלחו לחולי לב הודעה לגבי כמה פעולות הם צריכים לעשות וההודעה נראתה משהו כמו זה, כמו אה, שאתם רואים פה בצד ימין, ובין השאר כתוב פה אה, דוקטור מרטין, הרופא של אותו חולה, אה, החליט שהיום, הערב אתה צריך ללכת 3,878 צעדים. המספר הזה מוגרל יוניפורמית איז, באיזשהו טווח. אלא מה? זה עובד יותר טוב מאשר להגיד 5,000 צעדים, כי מה, מת, מה ההודעה הזאת בעצם אומרת? היא אומרת הרופא שלך חשב עליך הסתכל על הנתונים שלך והחליט שהיום אתה צריך לעשות 3,878 צעדים, לא 3,879, 78. שמונה מאות זה כבר נותן איזשהו סיגנל לחולה שמישהו מסתכל עליו ואנשים מגיבים לזה הרבה יותר טוב מאשר גם היום אתה צריך ללכת 5,000 צעדים או כמה צעדים שצריך. אבל אנחנו נעשה משהו הרבה הרבה יותר מותאם אישית לחולה ולזמן שבו הוא נמצא אז כדי להסביר איך זה עובד אני צריך לספר לכם על כל האלמנטים בעצם של מערכת הלמידה הזו שהראשונה היא ההודעות, איזה הודעות אנחנו יכולים לשלוח, השנייה זה איך אנחנו מייצגים את החולה או בעצם את מצב העולם של אותו חולה כמו שראינו קודם בשקף של הרמפורסמנט ורנינג, איך אני בוחר איזה הודעה לשלוח, איך אני שולח את ההודעה ובסוף איך אני מודד את הביצועים של החולה, איך אני יודע שהוא ביצע את מה שרציתי שהוא יעשה, את העמידה שלו ביעדים. עכשיו אני אסתאר לכם היום שלושה ניסויים מתוך הניסויים שעשינו, אבל אני בשביל לתאר את ההודעות בואו נתחיל עם הניסוי הראשון שעשינו, זה ניסוי שעשינו בבית חולים רמב״ם יחד עם דוקטור ירית הוכברג ושם ההודעות שהיו לנו היו מאוד מאוד פשוטות, זה היה הניסוי הראשון, לא רצינו להסתבך יותר מדי, אז הייתה לנו הודעה אחת שנראתה כך, כמובן בעברית ברמב״ם You need to exercise to reach your activity goals, please remember to exercise tomorrow. הודעה לא כל כך חיובית, בעצם אומרת לא, לא עמדת ביעדים ההודעה השנייה היא הודעה יותר חיובית, עשית כך וכך אחוז מהיעד השבועי שלך, פה בניסוי הזה הגדרנו, החולים הגדירו ביחד עם הרופאים יעד שבועי של פעילות גופנית, וכאן כתוב עשית עד עכשיו כך וכך אחוזים מהיעד השבועי שלך, זה בהתאם לתוכנית הפעילות, תמשיך ככה, כל הכבוד. וההודעה השלישית הייתה Um, עשית כך וכך אחוז מהפעילות השבועית שלך, זה יותר מאשר בן אדם ממוצע בקבוצה שלך, תמשיך כך. עכשיו, לא היו לנו קבוצות, זה שקר, אבל זה נועד uh, לגרום לאיזושהי תחרותיות כלפי קבוצה, שזה דבר שפסיכולוגים הרבה פעמים ממליצים עליו. Um, אז קראנו להודעות האלה, ההודעה הראשונה היא משוב שלילי. לא כמו בתורת הבקרה אלא בפסיכולוגיה, אמרנו, בעצם אמרנו פה כמו שאמרתי, רמזנו לחולה שהוא לא עומד ביעדים שלו, ההודעה השנייה היא אה, הודעה חיובית יחסית לעצמך, לעצמו, אתה עומד ביעדים שלך, וההודעה השלישית היא הודעה תחרותית בעצם אה, יחסית לאחרים, אתה עומד ביעדים שלך אתה עושה יותר טוב מאחרים. הייתה הודעה רביעית גם שלא פחות חשובה והיא לא לשלוח הודעה כשאדם מתרגל לקבל הודעה בכל יום, העובדה שלא שותחים לו הודעה היא גם סוג של מידע. ואנחנו נראה שהייתה לה השפעה די משמעותית לגבי הפעולה של, של האנשים. בניסויים יותר מתוחכמים, לא עבדנו עם מספר כל כך קטן של הודעות, רצינו לעבוד עם מספר הרבה יותר גדול, ובאיזשהו שלב כבר אי אפשר ללמוד איזה הודעה לשלוח בכל מצב, צריך לעשות איזושהי פרמטריזציה של ההודעות. אז למשל בניסוי האחרון שאני אתאר לכם היום, ניסוי שנועד לעודד אנשים לקחת את התרופות שלהם, מה שעשינו זה אה, תהליך שבו בהתחלה הלכנו לפסיכולוגים שעוסקים בעידוד של, אה, במוטיבציה, בגרימה של לשינוי התנהגות, ושאלנו אותם על איזה מנגנונים פסיכולוגיים הייתם מנסים לנגן, מתוכם בחרנו כאן חמישה ובעצם כל הודעה פנתה לאיזושהי קומבינציה של המנגנונים האלה, זאת אומרת לכאורה היו יכולות להיות לנו 32 ושתיים הודעות, כשכולם אפס אז אם, אם המנגנונים הם בינאריים הם לא כולם בינאריים, אבל אם כולם היו בינאריים היו לנו 32 הודעות, מ- לא לשלוח הודעה בכלל שזה הכל אפסים ועד איזושהי הודעה שמנגנת על כל המנגנונים הפסיכולוגיים כולם. עכשיו המנגנונים האלה במקרה הזה הראשון זה פריימינג זה אם זה חיובי שלילי או נוטרלי, observed feedback הוא מתייחס להאם ראינו את ה... האם אנחנו אומרים משהו לחולה לגבי הביצועים שלו כפי שמדדנו אותם. social אומר משהו יחסית לאנשים אחרים קונטנט זה איזושהי הודעת מידע וריפלקשן מבקש ממנו לחשוב, מבקש מהחולה או מהחולה לחשוב על הביצועים שלהם עד עכשיו. אז למשל ההודעה הראשונה אמורה לפנות אך ורק למנגנון של הריפלקשן ואומרת האם זכרת לקחת את התרופה שלך היום, אם לא קח אותה עכשיו. אמרתי שאם המנגנונים היו בינאריים פריימינג כמו שהזכרתי הוא טרינארי ולכן יכול להיות, להיות פה יותר מ-32 הודעות גם במצב הזה. היתרון של הייצוג בצורה הזו של בעצם פרמטריזציה של ההודעות היא שמבחינת הלימוד כמו שאנחנו נראה אחר כך הוא הרבה יותר פשוט מאשר לנסות ללמוד נניח מההודעות ש... וכל אחת מהן לנסות להבין מה הביצועים שלה כאן זה מאפשר לנסות איזושהי הכללה יש לי שאלה, כן. בעצם זה נורא יפה, איך שמסגרתם את זה לפיצ'רים פסיכולוגיים, מה עם פיצ'רים קצת יותר בלשנים, כאילו האורך, המשלב, כל מיני כאלה? אז זה לא עשינו, שאלה מעניינת, לא, לא ניסינו לעשות את זה. באמת הגישה שלנו, נקרא לזה מבחינת המטה של, הסט... של המחקרים האלה, היא Um, ללכת לפסיכולוגים, לשאול אותם מה הסופרסט, מה מגוון הדברים שהיה צריך לעשות, ואז לקחת אותם ולתת לאלגוריתם לבחור מתוכם מה עובד. Um, הפרמטרים שאת מדברת עליהם, באמת לא, לא ניסינו לשחק עליהם, שאלה טובה, לא יודע. כן, כי נגיד סתם ניסיתי לדמיין הודעה שבה כולם אחד, כנראה תהיה מאוד ארוכה ואנשים לא באמת יקראו אותה. נכון. אבל, אבל אולי זה, כן. אפשר, כן. אפשר לעשות איזושהי אנליזה לאחור ולבדוק, שאלה מעניינת. אוקיי, איך אנחנו מייצגים את החולים? בעצם אני מזכיר לכם למה אנחנו צריכים לייצג את החולים, כי אנחנו צריכים לתת למודל ה-reinforcement learning איזשהו ייצוג של העולם כדי לשאול אותו במצב הזה מה היית עושה, איזה הודעה היית שולח. אז אנחנו מייצגים את החולה, את המשתמש, על ידי שלושה סטים של פרמטרים. הראשון, אם אנחנו חושבים על פעילות גופנית, הם פרמטרים שמייצגים את הפעילות שלו עד כאן. כמה דקות שפעילות הוא עשה אתמול, כמה דקות שפעילות הוא עשה במחזור השבועי הנוכחי, כמה זה מתוך מה שציפינו שהוא יעשה בשלב הזה וכן הלאה. זאת אומרת זה איזה שהם סט פרמטרים שמייצג את הפעילות שלו גם ביום האחרון וגם עד עכשיו במחזור השבועי. הפרמטרים הבאים זה משהו שמנסה לאפיין את החולה עצמו ויש לנו מעט מאוד נתונים בעניין הזה בסך הכל גיל ומין בניסוי הראשון הוספנו בתור מין אה, כזה רגע לפני שנכנסים לניסוי, הכנסנו עוד סט אחד של פרמטרים שהתברר כמאוד חשוב והוא אה, משהו לגבי המשובים ששלחנו עד עכשיו או במילים אחרות כמה זמן עבר, כמה ימים עברו מאז ששלחנו כל אחת מההודעות שאפשר היה לשלוח או מתי, כמה ימים עברו מאז שהפעלנו כל אחד מהמנגנונים שהיה אפשר להפעיל למה זה חשוב? כמו שאנחנו נראה זה חשוב כי זה מאפשר לאלגוריתם ללמוד את הסדר של ההודעות זאת אומרת זה מאפשר לו לא רק להתייחס להיום כהיום מה אני עושה אלא להגיד, ללמוד איך אני שולח רצף של הודעות שאולי יעבוד יותר טוב מאשר כל הודעה בנפרד עופר ראיתי מיד אני אענה והשאלה שלפני זה אני או שתי השאלות שלפני זה, אני מתנצל, אני חוזר אליהן. אנחנו עבדנו עם פסיכולוגים כדי לנסח את המשובים ואת העקרונות, וכן, זה סוג של dimensionality reduction, הגישה הפרמטרית הזאת. בעצם, לא יודע אם דימנ... כל כך dimensionality, יותר קל לחשוב על זה כהכללה. אוקיי, אז זה, זו הדרך שבה אנחנו מייצגים את המשתמש, את החולה. ועכשיו איך אנחנו לומדים, אז מה שאנחנו עשינו זה למידה יחסית פשוטה, אנחנו נראה כל המודלים שלנו הם מודלים לינאריים, ראיתי לכם כבר את הוקטור שמייצג את החולה ביום מסוים ולזה אנחנו מוסיפים משהו שבספרות הקלאסית קוראים לו קסלר קונסטרקשן, היום אולי הייתי קורא לו one-hot encoding ששואל את השאלה אם אני אשלח את ההודעה המסוימת הזו, כמה החזאי צופה שיהיה השינוי בפעילות? זאת אומרת, אני עכשיו, אם יש לי למשל ארבע הודעות, כמו בניסוי הראשון שלנו, אז יש לי כאן איזשהו וקטור באורך ארבע, או באורך שלוש זה מספיק, ואני שואל שלוש פעמים את המודל שלי, אם אני אשלח את ההודעה הזו, בכמה יהיו הביצועים יותר טובים? ואני בוחר את ההודעה שהחזוי שהיא תיתן את השיפור הגדול ביותר בביצועים כדי לאפשר לאלגוריתם לעשות ניסוי וטעייה אנחנו מבצעים בעצם דגימת בולצמן על הביצועים החזויים כך שבהסתברות הגבוהה ביותר תיבחר ההודעה שצפויה לתת את השיפור הגבוה ביותר אבל יש איזשהו סיכוי שאנחנו שולטים בו באמצעות הטמפרטורה של בולצמן לבחור גם הודעות שצפוי שיהיה להם אה, תת ביצועים אבל אולי אנחנו נגלה שבעצם זו הייתה הודעה יותר טובה ואז המודל ישתפר כל פעם אנחנו שולחים את ההודעה אחרי אה, יום אנחנו יודעים מה היה השינוי בביצועים של אותו חולה ואנחנו יכולים להוסיף את זה לסט הלמידה שלנו בשביל לשפר את המודל אה, לגבי השאלה של יובל האם ניסינו הודעות מסוג, שמפחידות אה, אני לא זוכר אם פה ניסינו הודעות שמפחידות אבל נראה משהו אחר לגבי זה. הלימוד הוא לא בנפרד לכל משתמש אנחנו עשינו פה בעצם פרמטריזציה של המשתמשים באמצעות הפיצ'רים שמייצגים את הדמוגרפיה של החולים זאת אומרת הגיל והמין הדבר הראשון שהוא כן מותאם למשתמש ספציפית זה שני הסטים האחרים של הפרמטרים אחד של הפעילות של אותו בן אדם והשני של uh, ההודעות שנשלחו לאותו בן אדם ספציפי. עכשיו אפשר לטעון, אני חושב שזו טענה מאוד סבירה, שאם היה לנו הרבה יותר דאטה היינו יכולים ללמוד ממש לכל בן אדם בנפרד את הדבר שנכון לעשות עבורו. Uh, לא עשינו את זה כאן ואני לא מכיר מישהו שעשה דבר כזה. אוקיי, okay. והדבר האחרון שאני צריך לספר לכם זה איך מדדנו את הפעילות של האנשים אז פעילות פיזית זה יחסית פשוט, דרך הטלפון או דרך איזשהו wearable כמו הצמידים שמופיעים כאן, או שעון של אפל. בניסוי הזה שראיתי לכם של רמב״ם, מדדנו את זה באמצעות הטלפון של אנשים, המעבדה ששיימנור פיתחה פדומטר, בעצם אפליקציה שרצה ברקע, מהרגע שהחולה התקין אותה לא הייתה לו אליה גישה, הוא לא היה צריך להסתכל עליה בכלל. והיא שלחה אלינו פעם ביום את כמות הפעילות שאנשים עשו ואני אראה לכם גם ניסוי שבו השתמשנו ב-Wareable לגבי ה-Adherence לתרופות אז אנחנו השתמשנו בקופסה כמו שאתם רואים כאן קופסת כדורים למעשה המכסה של הקופסה הזו שולח חיווי בכל פעם שהקופסה נפתחת ובתרופות מהסוגים האלה יש עבודות קודמות שמראות שכשבן אדם פותח את קופסת הכדורים שלו הוא גם לוקח את התרופה זאת אומרת הרעיון הוא שהקופסאות הכתומות האלה כל מי שהיה בארצות הברית ולקח תרופה מכיר אותן ככה מקבלים את התרופה מ-CVS בסך הכל מחליפים את המכסה של התרופה הזו במכסה הלבן הזה שאתם רואים כאן והוא שולח באמצעות פעם זה היה באמצעות אפליקציה היום הוא שולח ישירות סיגנל דרך הרשת הסלולרית כאשר הקופסה הזו נפתחת, ואז אנחנו יודעים כמה פעמים ביום החולה פתח את הקופסה שלו. אני רק רוצה להגיד שזה סופר מגניב בעיניי, אני זוכרת את זה גם מההרצאה הקודמת, כי באמת להסתמך על דיווח עצמי זה כאילו, ברור שזה גם לא מדויק, אבל גם הדיווח, מניסיוני כבן אדם שעושה כל מיני דיאטות, הדיווח עצמו כאילו משתנה. עצם ה... לדעת שאני צריכה להיכנס ולרשום כל יום כמה לקחתי, זה כאילו... הופך את השימוש שלי לאחר מבדרך כלל, אז נורא אהבתי את הפוטנט הזה. כן, אני חושב שהזמן שה, שבו אנשים משנים את התנהגותם בגלל שהם יודעים שעוקבים אחריהם, הוא יחסית מוגבל. זאת אומרת, אני לא מעריך שזה נמשך הרבה זמן, אחרי איזשהו זמן אנשים כבר שוכחים מבחינתם זה עוד משהו שקורה ברקע. יעל כן, התשובה היא כן, התייחסנו לאנשים שלא פעילים מדי יום. תכף תראי באיזה אופן. אוקיי, אז עכשיו בעצם אתם יודעים את כל התורה כולה, וכל מה שאני אעשה מעכשיו זה אתאר לכם כמה ניסויים עם מאפיינים מעניינים כל אחד מהם, אני חושב, גם לגבי מה עשינו, גם מה היו התוצאות. אז כמו שהזכרתי, הניסוי הראשון זה ניסוי שעשינו ברמב"ם עם עירית הוכברג. והמעבדה של שיימנור בטכניון, משה טלנולד שאז עבד במייקרוסופט ואני. אז זה ניסוי שכבר עשינו לפני עשר שנים, התחלנו אה, באוגוסט 2014, קיווינו לגייס הרבה חולים, אחד מהדברים שהכי קשים בניסויים האלה זה לגייס אה, חולים אה, בארץ, יש לזה סיבות, לא ניכנס לזה, אה, גייסנו את החולים לתקופה של שישה חודשים וגרלנו שליש ישירות כדי שיהיו באוכלוסיית ביקורת, האוכלוסי... אוכלוסיית הביקורת קיבלה תזכורת שבועית למה הם צריכים לעשות ולא מעבר לזה. מי גייסנו? גייסנו אנשים מבוגרים, עם... מבוגרים כלומר מעל גיל 18, כן? עם סכרת סוג 2 שהסוכרת שלהם לא מאוזנת, מוגדרת כרמת סוכר מעל 6.5 אחוז לא עושים פעילות גופנית לפי ההצהרה שלהם, היינו צריכים שיהיה להם טלפון מבוסס אנדרואיד כי כך מדד, האפליקציה שלנו רצה רק על אנדרואיד ודבר שחשבנו שבז... שיהיה טריוויאלי אבל לא היה טריוויאלי היינו צריכים שיהיה להם או גישה סלולרית של נתונים או כל, לפחות כל לילה גישה לווי-פיי מתברר שבאוכלוסיות שאיתן אנחנו עבדנו זה לא דבר מובן מאליו זה גרם לכמה אנשים שאיבדנו בניסוי הזה וחשוב להדגיש פה שגייסנו אותם ברמב"ם, כלומר חולה סוכרת אמור להיות מטופל על ידי רופא המשפחה, אם לא במרפאה יהודית לחולה סוכרת, מי שמגיע לבית חולים זה מי שלא הצליחו לאזן אותו בשתי, בשני הקווים הראשונים האלה ולכן בעצם אנחנו, אפשר לחשוב על זה בתור החולים הכי קשים לגרום להם לקחת את התרופות שלהם כאשר הרופאים גייסו את החולים, הם הסכימו איתם על משטר של פעילות, הם הסכימו איתם על כמה פעמים בשבוע הם ילכו, למשך כמה זמן בסך הכל בכל שבוע, ומתי הם יעשו את זה. וזה עונה לשאלה של יעל, חולים יכלו להגיד אני אעשה פעילות גופנית בימי ראשון, שלישי וחמישי, בסך הכל אלה יהיו, לא יודע, שלוש שעות של הליכה. או הם יכלו להגיד אני מסוגל לעשות פעילות גופנית רק בסופי שבוע, אז אני אעשה את זה בשישי ושבת. זה הכל בסדר, הם מגדירים מה הם רוצים לעשות, אנחנו בסך הכל רוצים לנסות לעזור להם, ואם הם שומרי שבת, הם יכולים להגיד, אנחנו בשבת לא נעשה פעילות, וזה בסדר גמור, המערכת תדע להתמודד עם זה. כאן אתם רואים אה, שינוי, או, או את אה, ציר הזמן הטיפוסי של אה, אחד מהחולים, הציר האופקי זה היום בניסוי לצערנו כמו בהרבה דברים פרקטיים לא כל החולים גויסו באותו יום אז היינו צריכים לסנכרן אותם פה אתם יכולים לראות את זה מהיום הראשון עד היום ה-240 הציר האנכי הוא החלק היחסי של הפעילות שהם עשוי יחסית למחזור השבועי והקו המקווקו הוא קו רגרסיה שמראה שהחולה הזה הצליח להעלות את כמות הפעילות הגופנית שלו בסביבות 40% על פני, ששת, על פני שמונת החודשים שהוא השתתף בניסוי. צריך להגיד, אנחנו אחרי שישה חודשים הודענו לחולים שהם יכולים לסיים את ההשתתפות שלהם, אבל היו לא מעט חולים שביקשו להמשיך את ההשתתפות שלהם וזה אחד מהחולים האלה. אוקיי, אז זאת אנקדוטה. בואו נראה אה, מה הממוצע על פני כל החולים. אז כאן אתם יכולים לראות את השיפוע של אותו קו רגרסיה בשני מדדים אחד זה הפעילות הגופנית סך הפעילות הגופנית בשבוע זה מה שראינו בגרף הקודם בצד ימין זה השיפוע של קצב ההליכה בעצם מספר צעדים בדקה כשהרעיון הוא אנחנו יודעים שוב מהספרות שככל שאנשים משפרים את הכושר שלהם הם הולכים יותר מהר כמובן איזשהו גבול אבל הם, הם מגדילים את קצב ההליכה שלהם ולכן הסתכלנו גם על הדבר הזה. אתם רואים פה שלוש, שלושה, שלוש עמודות בעצם מתייחסות לשלושה סוגי מדיניות שבהם שלחנו את ההודעות. האפורים אלה קבוצת הביקורת כמו שאמרנו הם קיבלו תזכורת שבועית זוכר שאמר סיכמנו שאתה תעשה פעילות גופני אנחנו מזכירים לך לעשות פעילות גופני הכחול, בוא נדבר קודם על הצהוב, הצהוב זה האלגוריתם של ה-reinforcement learning הכחול מתייחס לבעיה שאולי לא מובנת מאליה והיא שביום הראשון של הניסוי לאלגוריתם ה-reinforcement learning אין מדיניות, הוא לא יודע מה הוא צריך לעשות, איך לשלוח את ההודעות ולכן היינו צריכים לעשות משהו והמשהו הזה היה ללכת לשני פסיכולוגים ולשאול אותם הנה ארבע הודעות מה אתם הייתם עושים אם הייתם יכולים לשלוח את ההודעות האלה לאנשים על סמך הפעילות שהם עשו עד עכשיו ומה שהם הציעו זה את המדיניות שאתם רואים כאן ב-20% סיכוי לא לשלוח שום משוב לשאר אם הם עשו פחות מהפעילות שהם היו אמורים לעשות בשלב הזה אז במסו... להגריל בהסתברות יותר גבוהה משוב שלילי אחרת לבחור אחד מהמשובים החיוביים אז זאת הייתה המדיניות הראשונית הפעלנו אותה במשך כמה שבועות אחר כך היה לנו כבר מספיק נתונים ועברנו למדיניות הנלמדת בעצם הפכנו את זה לאלגוריתם ה-reinforcement learning והאלגוריתם ה-reinforcement learning כל הזמן משתנה זאת אומרת הפוליסי שלו כל הזמן משתנה תכף אנחנו נראה דוגמה לשינוי שהוא עשה כתוצאה משינוי בסביבה האם יש, האם המדיניות משתפרת? כן, תכף נראה את זה. אוקיי, okay, אז מה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים שקבוצת הביקורת, המשו, השיפוע שלה הוא שלילי בשני המדדים, זה בדיוק מה שאנחנו מכירים מהספרות. אנשים אומרים להם לעשות פעילות גופנית אצל הרופא הם יושבים עם הרופא, הם מסכימים שהם יעשו פעילות גופנית, יש להם את כל הרצון הטוב בעולם, אבל החיים יותר, קש... יותר מורכבים, ומהר מאוד השיפוע שלהם הולך ויורד. השיפוע של המדיניות הראשונית, המדיניות הזאת שהפסיכולוגים נתנו לנו, משיג תוצאות שליליות, אבל פחות שליליות. אנשים בכל זאת שמרו קצת יותר על רמה של פעילות גופנית לאורך התקופה אבל תשוו את זה למדיניות המותאמת אישית, כאן יש לנו שיפוע חיובי בשני המדדים, עכשיו למה זה שווה ערך, אז השיפוע שאתם רואים פה מבחינת כמות הפעילות המצופה, זה אומר הכפלה של כמות הפעילות על פני שישה חודשים. זאת אומרת האנשים שקיבלו את המדיניות המותאמת האישית, לא רק ששמרו על רמת הפעילות שהם הסכימו עם הרופא מראש, הם הכפילו אותה על פני שישה חודשים בממוצע. וגם הכושר שלהם משתפר. עכשיו, אפשר להסתכל... אפשר רק שאלה על האפורים? כן. הם כן. בעצם לא קיבלו שום הודעות? הם קיבלו הודעה שבועית שתזכרה אותם שהם צריכים ללכת. והם קיבלו גם את השעון החכם והקופסת תרופות המגניבה וזה? לא, במקרה הזה, בניסוי כולם, מה שעשינו זה התקנו בטלפון שלהם אפליקציה, ששידרה לנו את כמות ההליכה שלהם. זה הדבר היחיד. כן. אוקיי, okay. מה שאתם יכולים לראות כאן, בואו נתייחס לכל העמודות חוץ מהעמודה הימנית ביותר, זה את השינוי בפעילות כאשר מיום ליום, כאשר אני שולח כל אחת מההודעות no feedback, פידבק שלילי, חיובי כלפי עצמי וחיובי וחיוב, כלפי אה, הקבוצה, לשתי המדיניויות, אה, בוורוד המדיניות שנקבעה על ידי הפסיכולוגים, הסטטית, ובסגול המדיניות הנלמדת העמודות הימניות ביותר זה הממוצע מה שאתם יכולים לראות כאן זה שבגדול חוץ מהפוזיטיב סושיאל בממוצע ההודעות המותאמות אישית לא נתנו לנו שיפור מי יודע מה מיום ליום צריך להסתכל יותר בעדינות על מה קורה תכף נעשה את זה לפני שאני עובר לשקף הבא השאלה של הדס Uh, המודל הייתה התאמה אישית באמצעות כמו שאמרתי הפ... הייצוג של המשתמש כלפי המודל ונכון uh, و... uh, הביקורת לא קיבלה את אותה כמות של הודעות ואכן זה חיסרון של, השיטה, של הניסוי הזה אוקיי okay. אבל בואו ננסה לפרק את הגרף שהראיתי לכם לזוגות של הודעות מה שאתם רואים כאן, לדוגמה הקו שמסומן פה בחץ, זה אומר שהיום קיבלתי הודעה שהיא פוזיטיב social כאשר אתמול קיבלתי הודעה שלילית. אוקיי? Okay? זאת אומרת אתמול אמרו לי אתה לא עומד ביעדים שלך והיום קיבלתי הודעה שהיא פוזיטיב social ואני שואל, או מה שהגרף הזה מראה, זה כמה יש שינוי בפעילות שלי במהלך היום כאשר אני אמדוד אותו מחר בבוקר. אז מה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים פה בעצם כמה דברים. אחד הוא שלשלוח את אותה הודעה יום אחרי יום זה בעצם אחד מהדברים הכי גרועים שאפשר לעשות. אתם יכולים לראות את זה כאן אם תסתכלו על כל אחד מהמקרים שבהם אני שולח את אותה הודעה יום אחרי יום הם כולם שליליים. זה, לא, זה, זה כנראה משעמם אנשים וזה לא עובד. הדבר השני זה שאפשר לראות מכאן שהמודל בעצם למד לעשות סיקוונסינג של ההודעות. הוא למד כמו שאנחנו רואים פה בהודעה שמודגשת בחץ, שאומנם הודעה שלילית בגדול נותנת לי ירידה בביצועים אתמול, אבל היום היא תיתן לי שיפור אדיר בביצועים. אז לפעמים עדיף להקריב את אתמול כדי שהיום אני אוכל לקבל ביצועים טובים. ובעצם המודל פה למד לעשות סיקוונסינג אבל... של ההודעות. אבל... כן, סליחה אמיר. <שמע> אם, אם, אם בעצם הוא למד את, את זה ו, ונדמה שאם היית עושה פשוט פוליסי של positive- נגטיב, פוזיטיב, נגטיב, האם היית מקבל את כל ה benefit בלי תלות באדם ובלי תלות בשום דבר כמעט? אז אני לא יודע להגיד לך לגבי פוזיטיב, נגטיב, התחושה שלי שזה היה די דומה לשלוח את אותה הודעה כל יום אני כן אגיד שלמשל בעבודה של רני בכך הם ניסו פוליסי אקראי, זאת אומרת פשוט לבחור באקראי הודעות זה עובד לא רע בכלל אבל עדיין ההודעה הנלמדת עובדת יותר טוב. זה קיבלת את of פשוט, לא? בלי זה אין לך כמעט ואז יום אחרי, יום אחרי פה אנחנו מסתכלים אם היינו אם היינו עושים את זה כל הזמן את אותו דבר היינו די מאבדים את האפקט הזה מהר מאוד החולה היה לומד את זה והתשובה היא כן בעצם כמו שראיתי בהתחלה אחד מהסטים של המאפיינים זה כמה ימים עברו מאז ששלחתי כל אחת מההודעות או כל אחד מהפיצ'רים של ההודעות וזה מאפשר ללמוד את ההיסטוריה אני מראה לכם פה ממוצעים אבל הנה עוד סוג של ממוצע אחד שאפשר להסתכל עליו פה בעצם הצגנו כל חולה על ידי השינוי הממוצע בפעילות שלו אחרי שהוא קיבל כל אחד מההודעות זאת אומרת אנחנו בעצם מייצגים פה כל חולה על ידי וקטור באורך ארבע שאומר מה השינוי הממוצע כאשר הוא קיבל uh, no feedback, negative, positive self ו positive social ועל המטריצה הזו אנחנו עושים k-means clustering ואתם רואים פה שלושה קלאסטרים שנלמדו לדוגמה הקלאסטר הסגול הימני ביותר אלה אנשים שמאוד אוהבים משוב חיובי גם משוב שלילי עושה להם משהו חיובי מבחינת הפעילות שלהם אבל לא לשלוח להם שום דבר זה ממש ממש לא טוב מבחינתם לעומת זאת אם נלך לקלאסטר הוורוד השמאלי ביותר הם תעזבו אותם בשקט הם הכי רוצים לא לקבל משוב ובעצם כל דבר אחר מוריד את הפעילות שלהם. אלה אנשים שהלמידה בעצ... או ההודעות המותאמות אישית למדו, נלמד שהם לא צריכים לקבל הודעה ולשלוח להם משהו פשוט לא עובד כמו שצריך. אז גם פה אנחנו רואים את החשיבות של ההתאמה האישית כי אותם אנשים, זאת אומרת אם היינו לומדים מדיניות אחת לכל האנשים בעולם לא היינו מקבלים את הוורייביליות הזו בין הנבדקים. כמה אנשים היו בניסוי הזה? 27? 27-18 בעצם בקבוצת ה... עם מספר כל כך קטן? נכון, זה מספר קטן, אבל כן, הקלאסטרים האלה הם יציבים. זאת אומרת, כשמריצים את האלגוריתם מספר גדול של פעמים, מקבלים את אותו דבר. זו הסיבה שאני אומר שיש פה שלושה. זאת אומרת, ניסינו גם שניים. זה עבד פחות טוב. איך נראה האלגוריתם או מה איך נראה הלימוד של האלגוריתם אז כאן זה הניסוי לאורך זמן פה זה לא זמן יחסי של המשתמש מהרגע שהוא נכנס לניסוי אלא מרגע שהפעלנו את, הניסו... את המדיניות הנלמדת לאורך זמן 160 ימים הקו הכחול זה השינוי במשקולות של המודל Uh, השינוי האבסולוטי במשקולות, במשקול, uh, ואז קו עם החום זה ה-R-square, ומה שאתם רואים פה בהתחלה יש התכנסות של המודל גם מבחינת uh, המשקולות וגם פחות או יותר מבחינת ה-R-square, אבל אז בסביבות היום ה-60 מתחיל לקרות פה משהו, או בסביבות היום ה-40 מתחיל לקרות פה משהו מוזר, פתאום המשקולות משתנות לוקח זמן עד שה-R סקוורד מתייצב ואז הוא מתייצב על ערך קבוע ופחות או יותר לא זז יותר. מה קרה כאן? אנחנו התחלנו את הניסוי הזה אה, פחות או יותר, או את המדיניות התחלנו ללמוד פחות או יותר בספטמבר ובנובמבר שזה היום ה-50 אני יודע פחות או יותר הייתה הסערה הגדולה הראשונה של החורף ופתאום המדיניות שנלמדה כבר לא מתאימה יותר אי אפשר להגיד לאדם לך צא החוצה, הוא לא יוצא, יורד גשם בחוץ, מה תעזבו אותי. והמודל היה צריך ללמוד מחדש את העניין הזה, וזה מדגים למה חשוב לעבוד פה עם reinforcement learning, למה אי אפשר לאסוף נתונים, ללמוד ולהמשיך הלאה. צריך כי... היה צריך הוא... להכניס כפיצ'ר את המזג אוויר גם. אז אני ארמוז כבר, יש חברה שהשתמשה בר... ברעיון הזה, והם הכניסו בין השאר כל מיני פיצ'רים מהסוג הזה. וקיבלו תוצאות מאוד יפות <אבל>, אבל זה מדגים למה חשוב פה reinforcement learning גם אנשים לומדים את המודל גם הסביבה משתנה ולכן המודל חייב ללמוד להשתנות עם הזמן עוד כמה תובנות מהניסוי הראשון הזה אנחנו ניסינו פה עוד כמה דברים שלא תיארתי אותם אבל הם היו ברקע למשל אחד מהדברים שהפסיכולוגים שדיברנו איתם הציעו שנעשה זה לשלוח את אותה הודעה גם לחולה וגם לבן או בת הזוג שלו. זה היה רע מאוד. מי ששלחנו לו את ההודעה הזו, מהר מאוד הפעילות שלו ירדה ואנחנו הפסקנו את זה אחרי כמה שבועות, עוד בשלב של המדיניות הלא נלמדת. זה פשוט לא עבד טוב. ניסינו לתת כל מיני פרסים שבויים כאלה, כאילו אתה היית הכי טוב השבוע, הודעות, כן, אבל... משהו, מין סיכום שבועי כזה, זה לא עבד טוב. והדבר האחרון הוא שבהתחלה אנחנו חשבנו שלא נגביל את האלגוריתם, שיעשה מה שהוא חושב לנכון. ומה שקרה מהר מאוד זה שהאלגוריתם שלח הודעה למשל למישהו, עשית עד עכשיו 0% מהפעילות השבועית שלך, תמשיך ככה. ואנשים התקשרו להתלונן כי הם הבינו שזה לא הגיוני ואז אנחנו שמנו גבולות גזרה מאוד רחבים, אבל גבולות גזרה קיימים. זאת אומרת, אי אפשר לשלוח משוב חיובי למישהו שעשה פחות מ-15% נדמה לי מהפעילות השבועית שלו. זה פשוט מונע אי נעימות. ברור, אני מניח שזה מה שהיה קורה זה שאם אה, לא היינו עושים את זה, אז בהתחלה האלגוריתם היה לומד, ואז הוא היה לומד שלא לשלוח הודעות כאלה, אבל יכול להיות שבזמן שהוא היה לומד כבר אנשים היו מפסיקים להשתמש. כמה דברים שככה למדנו את החשיבות שלהם עם הזמן להשוות בין מדיניויות שונות זה לא דבר טריוויאלי כי כמו שראינו יש השפעות חיצוניות, חיצוניות שצריך לקחת אותן בחשבון בטח במדגם כל כך קטן דבר שני אני לא יודע באיזה תדירות אתם מחליפים טלפון סלולרי אני מחליף לעיתים די נדירות ומתברר שאני יוצא דופן, והחולים שלנו היו מחליפים טלפונים כל שני וחמישי והיה צריך לזהות שהם הפסיקו להשתמש בטלפון, שהטלפון שלהם הפסיק לשדר ואז להתקשר אליהם, להתקין איתם מחדש את התוכנה וכן הלאה, מין דבר פרקטי כזה, אבל שאם לא היינו מטפלים בו הניסוי הזה היה נגמר מהר מאוד. <אח> אז זה הניסוי שמדד את הפעילות באמצעות טלפון סלולרי בזמנו, כן, סליחה. שאלת הבהרה קטנה, רק בשביל המינוחים הפורמליים. אז מבחינת הראל, מה שיש פה זה, זה נקרא לזה on policy learning, נכון? וספציפית גם יש פה online learning, כלומר הניסוי הזה הוא ניסוי שבו הפוליסי משתנה במהלך הניסוי, במהלך במהלך האבליואציה שלו, ולא נלמד פוליסי קודם, ואז נבד... על הרבה טראג'קטוריס, ואז נבדק. נכון, לא נכון? צודק. כן. אוקיי, okay, רק כדי... בסדר. Okay. ואלכס, so... uh, uh, כן, ניתן לייצר מודל כזה על אוכלוסייה הרחבה. כמו שהזכרתי, יש חברה, אני לא אזכיר את שמה כי אני לא ביקשתי את רשותה, אבל שהשתמשה בזה על אוכלוסייה גדולה למדי, uh, שכל הזמן המודל משתפר. אוקיי. Okay. אני אזכיר פה עוד ניסוי אחד בהקשר הזה של פעילות גופנית וזה ניסוי שעשינו בזמנו למייקר, היה למייקרוסופט מוצר שנקרא Microsoft Band שאתם רואים כאן סוג של שעון כושר נורא מתוחכם ואז אנחנו עבדנו איתם על קבוצה של 140 משתתפים בריאים עובדי מייקרוסופט בסיאטל אנחנו כתבנו הודעות במקרה הזה שהיה להם שני חלקים חלק שהוא יותר מידע כאן היו עשר הודעות אפשריות, בעצם אמרו נניח, הלכת אתמול חמשת אלפים צעדים והחלק השני הייתה איזושהי משימה, כאן היו עשרים ותשע הודעות אפשריות שנתנה איזושהי, אמרה למשתתף, לפני ארוחת צהריים תלך חמש דקות מסביב לבניין, למשל כסוג של הודעה. הנה דוגמה, היום הלכת שלושת אלפים שישים ושישה צעדים, זה יותר מאנשים דומים תמשיך ככה והנה הטאסק תנסה ללכת עשר דקות מחר בבוקר וזו הדמוגרפיה של המשתמשים פחות חשוב לנו הנה התוצאה מבחינת היעילות של או השינוי בפעילות של כל אחת מההודעות כאן אני לוקח רק הודעות ששלחנו לפחות מאה מהן למשתמשים וזה השינוי החציוני אז ההודעה הכי יעילה כאן הייתה אנחנו היינו שולחים צריך להגיד הודעות פעמיים ביום פעם אחת בבוקר, פעם אחת בערב, אז ה-time מתייחס למתי ההודעה נשלחה, למשל היום, או today you walked, כך וכך steps, you can do better. שזו הייתה ההודעה הכי יעילה, וההודעה הכי פחות טובה זו הודעה שאמרה לאנשים, מתי אם הייתם הרבה יותר טובים, או הייתם מעל החציון של המשתתפים בניסוי. עכשיו כאן יש סיפור רקע משעשע. כשאנחנו התחלנו את הניסוי הזה עם קבוצת המוצר היה להם זוג מאמני כושר שהיו חלק מהקבוצה אנחנו ביקשנו מהם שיכתבו את ההודעות והם לא כל כך הסתדרו עם הרעיון הזה הם לא הבינו בדיוק מה אנחנו רוצים אז אנחנו כתבנו את ההודעות ושלחנו להם אותם לאישור ואז קיבלנו אימייל שזה היה חלק ממנו. receiving the you can do better כמו שראינו פה Kind of comes off like a slap in the face. Personally, I would never communicate that to someone who I know is making an effort. שזה באמריקאית זה איזה מטומטמים אתם? אתם תהרגו את החולים. אנחנו אמרנו בסדר אבל אם זה יעבוד כל כך נורא אז האלגוריתם ילמד שאסור לשלוח את ההודעות האלה והוא לא ישלח אותן אבל כמו שאתם רואים זו ההודעה הכי יעילה עכשיו בסוף הניסוי אנחנו שלחנו סקר למשתתפים ובין השאר שאלנו אותם שאלה פתוחה שאמרה האם היו הודעות שלא אהבת והרבה אנשים כתבו שבאמת, שה you can do better הזה זה מעליב וזו דוגמה למיני אחת מיני רבות לזה שצריך לפעמים קצת להעליב אנשים כדי לגרום להם לשינוי התנהגות יש לנו עדויות לזה גם מהניסויים מהסוג הזה גם מניסויים uh, אחרים שעשינו באמצעות מודעות באינטרנט להביא לשינוי התנהגות שקצת להעליב אנשים זה לא נורא, זה למטרה טובה וזה עובד מצוין. Uh, פה אתם יכולים לראות uh, את המאפיינים של ההודעות, uh, תכף אני אתייחס לשאלה שלך אבירם, uh, האם המאפיין היה או לא היה בהודעה יחסי וכמה זה גרם לשינוי אז אתם רואים שהודעות כמותיות זאת אומרת תלך חמש דקות תלך אלף צעדים עבדו מאוד יפה הודעות שקשורות איכשהו בארוחות לפני ארוחת צהריים אחרי ארוחת ערב עבדו יפה הודעות עם מאפיין חברתי עם חבר לעבודה עם בן הזוג לא עבדו בכלל ודברים שהתייחסו למשהו שצריך לעשות בבוקר עבדו יותר טוב מאשר כאלה שלא. תכף נבין קצת יותר למה זה. האם ניתן להשתמש במודל לחיזוי שחולה להתייצב לתור שהוא קבע בקופת חולים? אני לא חושב. בעצם המאפיינים של הניסוי הזה הוא מה שאנשי תורת המשחקים קוראים repeated game. כל יום אנחנו שולחים הודעה, לפחות אחת או שתיים, ורואים מה קורה ולמחרת אנחנו שוב משחקים את המשחק. לקבוע תור לקופת חולים זה משהו שהוא יחסית נדיר זה סוג אחר של משחק, אולי היה אפשר ללמוד פה מדיניות, אבל זה לא בדיוק אותו דבר כמו מה שאנחנו רואים כאן. אוקיי, שוב עשינו קלאסטרים, כמו שראיתם קודם, מייצגים בעצם את המשתתפים על סמך התגובה הממוצעת שלהם להופעה של מאפיין או לאי-הופעה שלו, ושוב יש לנו כאן שלושה קלאסטרים, הפעם יש לנו 140 משתתפים, ואני אסב את תשומת לבכם, למשל, לקלאסטר הכתום. אנשים שהיו בקלאסטר הכתום לא הגיבו טוב בכלל להופעה של מאפיינים חברתיים, אני מזכיר לכם תעשה משהו עם בן זוג, עם עמית לעבודה, כן הגיבו טוב להודעות שהיו סביב ארוחה או שהיה בהם משהו כמותי. לעומתם מי שהיה בקלאסטר ה... בואו ניקח את האפור, הגיבו יותר, או בקלאסטר הכחול, הגיבו יותר טוב להודעות חברתיות, פחות טוב להודעות שהן סביב האוכל, או להודעות שהן כמותיות. כשמסתכלים על הדמוגרפיה של המשתתפים, בקבוצה הכתומה היו הרבה יותר גברים, בקבוצה הכחולה הרבה יותר נשים. בעצם הוא למד משהו לגבי הסטריאוטיפים של המשתתפים בניסוי. כאן אתם רואים את השינוי הממוצע לאורך זמן, בכחול זה המשתתפים בניסוי שקיבלו את ההודעות המותאמות אישית, בכתום אלה אנשים בקבוצת הביקורת, שוב אנשים שקיבלו תזכורות, אנשים שקיבלו תזכורות הלכו וירדו לאורך זמן, בעוד שאנשים שקיבלו את ההודעות המותאמות אישית הלכו והשתפרו, כאן אתם רואים גם את התקופה שלפני הניסוי להראות לכם שהם היו די דומים כי עשינו להם מאצ'ינג לפי המאפיינים שלהם אוקיי. Okay. אז היה, אלה היו שני ניסויים שבהם ניסינו לעודד את הפעילות הגופנית, היו בהם הבדלים גם במספר ההודעות, גם בדרך שבה מדדנו את הפעילות הגופנית, ועכשיו אני אראה לכם את הניסוי החדש, כמעט החדש ביותר, שבו ניסינו לעודד לקיחה של תרופות, או בעצם זה לא לעודד לקיחה של תרופות, אלא זה לעמוד בכמות התרופות שאנשים סיכמו עם הרופאים שלהם שהם צריכים לקחת זה ניסוי שבוצע בבית חולים בבוסטון עם קבוצה שמנהל ניטי שאודרי שעוסקת אך ורק בלגרום לאנשים לקחת את התרופות שלהם. אני נתקלתי בו לראשונה כאשר שמעתי הרצאה שלו על הפעילות של הקבוצה שלו, בעצם עשר או חמש עשרה שנות פעילות של הקבוצה, מגוון עצום של ניסויים שהם עשו בשביל לגרום לאנשים לקחת את התרופות ובעצם שום דבר לא עבד להם לתת את התרופות בחינם, לשלם לאנשים שיקחו את התרופות, בעצם שום דבר לא ממש עבד, ואז חשבנו אולי נצליח ביחד כן לעשות משהו. אז בניסוי הזה השתתפו 60 חולים, חצי מהם הוגרלו ישר להיות בקבוצת הביקורת שקיבלה אח ורק תזכורות, אלה אנשים עם סכרת סוג 2, מגיל 18 עד 84, הם צריכים לקחת בין פעם לשלוש פעמים תרופות, לבלוע תרופות נגד סכרת והם לא מאוזנים מבחינת רמת הסוכר שלהם כל אחד מהם גם בקבוצת הביקורת גם בניסוי קיבלו את בקבוקי התרופות המאובזרים האלה ועקבנו אחריהם למשך שישה חודשים עכשיו הסטאפ הוא אותו סטאפ כמו שראינו מבחינת ההליכה כל ההבדל הוא שאנחנו מודדים את לקיחת התרופות באמצעות המכסה הזה של קבוצת הכדורים ויש עוד הבדל אחד והוא שבעוד בניסויים הקודמים המודל רץ אצלי במחשב במטלב והיה תפור ברוק וסערות כאן אנחנו השתמשנו במודל למידה של מייקרוסופט של שירות של Azure שנקרא פרסונלייזר זה ה-Algorithm לרנינג, שפותח במייקרוסופט ריסרצ' בניו יורק והיום הוא קיים באז'ור. היתרון של להשתמש במודל הזה בניגוד למשהו שרץ על מחשב אישי גם יש את האמינות של אז'ור אבל יותר חשוב מזה בהקשר הרפואי לבית החולים הזה בבוסטון היה אינסטנס של אז'ור שאושר מבחינת בטיחות וסודיות רפואית וכן הלאה ולכן היה קל להם לקחת את האלגוריתם הלמידה הזה ולהשתמש בו as is בניסוי וכל מה שהיה צריך זה לתפור את הדברים הקטנים מסביב כדי ש, שהמודל הזה יעבוד. כבר הראתי לכם קודם את המאפיינים של ההודעות רק נחזור עליהם היו לנו חמישה מאפיינים ששיחקנו איתם פריימינג, חיובי, שלילי או, או, או אה, אה, נוטרלי, אה, היסטוריה של לקיחת התרופות משהו חברתי, איזושהי תזכורת או אה, אה, מידע ומשהו שמבקש מהחולה לחשוב על ה, אה, איך הוא, הוא לקח את הכדורים. עכשיו יש לנו פה אה, שלושה אבל בסך הכל היינו 128 הודעות כי לחלק מהצירופים הייתה לנו יותר מהודעה אחת ואז פשוט בחרנו באקראי, זאת אומרת אם הייתה לנו הודעה שנגנה על צירוף מסוים או יותר מודעה אחת שנגנה על אותם צירופים של הודעות, פשוט בחרנו אחת מהן באקראי. מה שאתם רואים כאן זה את התוצאה כאשר הציר האופקי פה זה השיפור יחסית לקבוצת הביקורת אז בואו לא נסתכל פה על כל התת הקבוצות אגב אני אגיד הניסוי הזה נרשם מראש ואמרנו מראש שנסתכל על תתי הקבוצות האלה זה לא משהו שעשינו בדיעבד אז סך הכל על כל משתתפי הניסוי הגדלנו את האדהירנס ב-14% בערך ואני מזכיר לכם פעם ראשונה בעצם שהראינו, שהצלחנו להראות שיפור באדהירנס בצורה בסך הכל נורא נורא פשוטה זה בסך הכל אסי יומי שאנשים מקבלים אם אנחנו מסתכלים על תתי קבוצות, אז הנה כמה תתי קבוצות מעניינות, אנשים שאינם בזוגיות השתפרו בכמעט 34 אחוז, יותר מעניין, אנשים שהיו לא מאוזנים אבל לא בצורה מאוד גבוהה, זאת אומרת ה-A1C שלהם היה בין 7.5 ל-9 אחוז, אצלם היה שיפור של 37 אחוז כמעט ואנשים שפספסו יותר ממנה אחת ביום אצלם היה שיפור של שלושה עשר אחוז. כלומר אנשים שהיו נון אדהירנט אבל לא בצורה קיצונית הם האנשים שאצלם שיפרנו בצורה הכי הכי משמעותית את האדהירנט למרות שגם בממוצע על פני כולם היה לנו פה שיפור משמעותי בביצועים כאן אתם יכולים לראות את השינוי באדהירנס אחרי כל אחת מההודעות שנשלחו אז יש לנו כל אחד מהמאפיינים של ההודעות ובציר האנכי זה, זה האדהירנס יום למחרת הדבר שהכי השפיע על אנשים בממוצע זה ההיסטוריה, כלומר מה עשיתם אתמול פחות מזה הנגטיב פריימינג שעזר ואחרי זה פחות או יותר כולם אותו דבר אבל כמו תמיד הממוצע מסתיר את הוורייביליות, פה אתם יכולים לראות כמה חתכים שאני משווה בהם למשל בגרף השמאלי העליון, כאן אתם רואים את השינוי באדהירנס, כאשר אני משווה בין משתתפים צעירים למבוגרים לכל אחד מהפרמטרים, אז כאן אצל אנשים צעירים היסטוריה שראינו קודם שהיא מאוד עוזרת ונגטיב פריימינג לא היו טובים כלומר הם זהים בין צעירים למבוגרים לעומת זאת הם מאוד אהבו את הסושל את הפוזיטיב וכן הלאה נשים לעומת גברים אנחנו רואים שגברים אוהבים הרבה יותר את הסושל הכל מיני אוניבריפלקטיב כאן נשים אוהבות יותר את ההיסטוריה והנה עוד שני מאפיינים מה שאני רוצה להראות לכם פה שוב זה את הווריאביליות העצומה שיש בין מאפיינים שונים של אנשים שישתתפו בניסוי ולכן אי אפשר לבוא ולהגיד אני אלמד איזושהי מדיניות שלא מתחשבת בפרמטרים האלה מאוד חשוב כן לאפשר למודל ללמוד אותה כאן אנחנו רואים קלאסטרים של המשתתפים לפי הפרמטרים וגם כאן וריבילות גדולה אתם רואים עכשיו בקלאסטר הכחול זה לא כל כך משנה מה תשלחו זה יעבוד לעומת זאת הקלאסטר, אם תסתכלו על הקלאסטר הצהוב, אצלם היסטורי וסוג של משחק תפקיד טוב, השאר הרבה פחות. אז שוב, שינוי בביצועים של המשתמשים. אנה שואלת האם וידאינו שבפתיחה של הקופסה מוצאים רק כדור אחד, אז אנחנו לא עשינו את זה, ניסויים קודמים בדקו את הדבר הזה, ולהבנתי בתרופות שהן כמו בסכרת, להבדיל נניח מתרופות פסיכיאטריות, כשאנשים פותחים הם לוקחים את התרופה במינון שהם צריכים. <אח> לא שיחקנו, הדס לא, לא נגענו בזמני ההודעות, כלומר לא שיחקנו איתם, אנחנו שאלנו את החולים מתי הם באופן טיפוסי לוקחים את התרופות שלהם ודאגנו שההודעה תישלח חצי שעה לפני, אבל לא, לא שיחקנו עם הפרמטר הזה, יש גבול לכמה פרמטרים אצלנו לשחק איתם בניסוי. וכאן אתם רואים את ההתאמה של המודל לאורך זמן, זאת אומרת את יכולת החיזוי שלו לגבי האדהירנס לאורך זמן, והמודל למד מאוד יפה לחזות איזה הודעה או איזה מאפיינים של הודעות יעבדו בצורה הטובה ביותר. זהו. אז אם לסכם, יש לנו בעצם עכשיו איזושהי אפשרות חדשה בזה שאנחנו יכולים למדוד את העמידה של אנשים ביעדים שלהם באמצעות connected devices, פעילות גופנית זה קל, צמידים, שעונים, טלפונים, אבל גם דברים יותר מעניינים כמו לקיחת תרופות, אולי יום אחד נוכל למדוד גם אכילה, שזה הדבר השלישי שראיתם, היום אנחנו לא יודעים למדוד את זה טוב, אבל אולי בעתיד לאנשים קשה מאוד לשנות את uh, uh, ההרגלים הרג, שלהם גם כשהם רוצים לשנות אותם למטרות של בריאות ובעצם הניסויים שלנו מראים שאפשר לעזור לאנשים להגיע ליעדי הבריאות שלהם ובלבד שלומדים את המדיניות המתאימה כלומר מאפשרים למערכת ללמוד מה הדבר הנכון לאורך זמן אנשים לומדים את המערכת ומשנים את ההתנהגות שלהם ואז המערכת צריכה להגיב לזה והדבר השני הוא שאנשים שונים מגיבים באופן שונה וחשוב מאוד שהמערכת תדע to cater, להגיב למגוון הדרכים שבהם אנשים מתנהגים ולתת לכל אחד מהם את ההודעה המתאימה לו ביום שמתאים לו או ביום הנוכחי כדי להביא לשינוי המקסימלי בביצועים. אני אגיד, הזכרתי כבר שיש שימוש של זה בתעשייה, לפחות שימוש מוגבל. הדבר השני שרציתי להזכיר, כאן אנחנו השתמשנו בבנק הודעות מוגדר מראש. כלומר, כמו שהראיתי לכם קודם, הולכים לפסיכולוגים, שואלים אותם על איזה מנגנונים כדאי לנגן, ואז אומרים להם, אוקיי, עכשיו תכתבו לנו הודעה שמתאימה לכל אחד מהצירופים של ההודעות האלה. עכשיו אנחנו עובדים על השלב הבא שהוא בעצם להשתמש במודל שפה כדי להגיד לו אנחנו רוצים עכשיו הודעה שתנגן על המנגנונים האלה כתוב לנו את ההודעה ואותה אנחנו נשלח ונראה מה יקרה ובעצם מוסיף פה עוד איזה שהם דרגות חופש מצד אחד מצד שני זה יהפוך מבחינת הנבדקים מבחינת החולים את ההודעה להרבה יותר מעניינת כי פחות סביר שהם ייתקלו באותה הודעה פעמיים הם, אנחנו ננגן אולי על אותם מנגנונים אבל כל פעם הם יקבלו מהודעה קצת שונה כמובן שמהצד השני צריך מאוד להיזהר שההודעות האלה לא יעשו שטויות גם מבחינה זו שהם ינגנו על המנגנונים שצריכים אבל גם שלא חס וחלילה יפגעו בבריאות של החולה על ידי זה שהם ישלחו איזו הודעה משוגעת אז זה כאילו הצעד המתבקש הבא אבל יש פה עוד עבודה. זהו, תודה רבה. אם יש עוד שאלות אני אשמח לענות עליהן. מה חסר כדי, סוג שואלת, מה חסר כדי להפוך את המודלים האלה לאישיים חוץ מהנתונים? אני חושב ש... אני לא בטוח שאנחנו רוצים להפוך את המודלים האלה לחלוטין לאישיים, כלומר אם אנחנו נלמד לאורך זמן כל בן אדם, יכול להיות שאחרי איזשהו זמן, נניח אחרי כמה חודשים, יהיה לנו מספיק נתונים בשביל ללמוד מודל. אבל הסביבה משתנה ויהיה לנו יותר קל לשנות את המודל אם אנחנו נלמד מאחרים. אנחנו רוצים באיזשהו, אני חושב באידיאל, משהו שהוא שילוב של למידה על האוכלוסייה פלוס אה, פרסונליזציה. זה יכול להיות דרך זה שנוסיף מאפיינים יותר עשירים של החולה בניסוי הזה של התרופות לא נכנסנו לזה אבל יש שם יותר מאפיינים שמייצגים את החולה שלקחנו מתוך התיק הרפואי אבל גם אפשר ללכת בכיוון של לעשות התאמה של המודל ככה קצת יותר לכל אחד מהאינדיבידואלים ואז כמו בסוג של מודל של, של אימון ב-LLM אנחנו יכולים לעשות פה התאמה קצת יותר טובה לכל אחד מהחולים אבל שבסך הכל יש לנו גם איזשהו מודל כללי יובל שואל האם כדאי מדי פעם להכניס באופן מקרי הודעה שענה בהתאם למודל שנלמד כן אז אז הזכרתי את זה כל אחת מההודעות האלה זאת אומרת המודל, המודל חוזה את הביצועים של כל אחת מההודעות אבל אנחנו אחרי שהוא נותן לנו את החיזוי שלו לביצועים של כל הודעה או של כל מאפיין של הודעה אנחנו מבצעים על זה דגימת בולצמן והמשמעות היא שבהסתברות מסוימת, מסוימת ישלח הודעה תת-אוקטימלית בדיוק בגלל שאתה רוצה לבדוק אולי הפוליסי שהמודל למד השתנתה או שהיא, שהיא תת-אוקטימלית בגלל הסביבה או שמלכתחילה היא לא הייתה הכי טובה שאפשרת צריך לתת לו את האפשרות ללכת, בק... לדגום את המרחב, דגימת הבולצמן הזאת מאפשרת לעשות בדיוק את הדבר הזה. אנחנו שולחים איזו הודעה שבהסתברות מסוימת היא תת-אופטימלית אבל אפשר ללכת, אבל מאפשרת לנו ללמוד מדיניות יותר טובה. אין היום שיטות עד כמה שאני מכיר שמאפשרות ללמוד מדיניות שלא נ... לא דגמנו לגביה משהו מהעולם. זאת אומרת אני תמיד יכול אם יש לי איזושהי אקראיות סביב המדיניות שלי, תמיד אני יכול ללמוד משהו בתוך המרחב הזה, אני לא יכול ללמוד משהו מבחוץ אליו, ולכן אני חייב להשאיר את האקראיות הזו. אלכס שואל האם יש אישור FDA לשימוש בכלים, בכלים כאלה במוצר רפואי? אני לא מכיר את הנושא הזה מספיק טוב, זה, זה צריך להתייעץ עם מישהו שמבין יותר בצד הרגולטורי. אלעד שואל האם נבדקה אפשרות של שילוב תמונה עם הטקסט קצת בדומה למודעות של הסיגריות אז לא בניסויים האלה, בעיקר בגלל שיש גבול למספר הפרמטרים שאפשר לשחק בהם אה, במסגרת של ניסוי בגודל כזה אני כן אומר שניסויים שעשינו עם מודעות באינטרנט שנועדו לגרום לשינוי התנהגותי כן שיחקנו עם, אה, עם תמונות אני אזכיר ניסוי שעשינו במלזיה עם לגרום, שבה יש 30 אחוז סכרת באוכלוסייה ורצינו להביא אנשים לעשות הערכה self טסט הזה, לראות אם הם צריכים ללכת להיבדק לסוכרת ושם המודעה היעילה ביותר הייתה מודעה שהראתה מצבה ואמרה לאנשים פחות או יותר אם לא תבדקו את עצמכם אתם עשויים לסיים כאן וזה באמת שוב מודעה שהיא אופנסיב באופן ברור אבל גרמה לאנשים לשינוי התנהגות בצורה הטובה הכי יעילה. אני מעריך שגם פה זה יהיה אותו דבר אבל צריך להגיד למה, למה בעצם השתמשנו ב-SMS ולא באיזה אפליקציה? לא בגלל שלא אכלנו לכתוב אפליקציה, אכלנו. אבל מ-SMS קשה להתעלם. בניגוד לאפליקציה שאני יכול לסגור, שאני יכול להוריד ולא לראות אותה יותר וכן הלאה, SMS אנשים רגילים לקבל, קשה להם להתעלם ממנו ואז הם מתייחסים. עכשיו, לשלוח תמונה ב-SMS זה פשוט יותר מסובך, ולכן יש יתרון בהודעות טקסט פשוטות מנוסחות היטב. יעל, את צודקת, יש ניסוי שנעשה קצת בעזרה שלי בסטנפורד, שעומדים לפרסם את התוצאות שלו, שהסתכלו על סוכרת ודיכאון, כלומר הם ניסו לשפר את שני המדדים והצליחו יפה מאוד עם ההתערבויות האלה. אז אני אשאל שאלה שקיבלתי ממישהי שמאוד רצתה להשתתף, שחר גונדה, לא יכלה אבל קראה את המחקרים בזכות זה ששמנו אותם בלינק. אגב קיבלנו על זה פידבק מאוד טוב אז בואו נמשיך עם זה. אז היא שואלת האם הייתה התחשבות ביום של ההודעה כי היא אומרת שאצלה היום זה המנבא הכי טוב לכמה פעילות גופנית היא תעשה. אז כמו שהזכרתי בעצם בניסוי, באותו ניסוי ראשון אנשים הגדירו לנו מה הפעילות שהם רוצים לעשות. זאת אומרת הם הגדירו באיזה ימים הם יכולים mm. לעשות פעילות ובאיזה ימים הם לא יכולים לעשות ולפי זה אנחנו קבענו לא איזה הודעה נשלח להם אלא בעצם סט הפיצ'רים הוא יחסית למה שהם אמרו שהם יעשו. זאת אומרת, אם נניח השבוע מתחיל ביום ראשון והם הודיעו לנו שהם יעשו פעילות בשישי שבת, אז עד יום שישי לא ציפינו שהם יעשו איזושהי פעילות והאלגוריתם ידע להתחשב בדבר הזה. אני חושב שזה מאוד חשוב, אנחנו רוצים לגרום לאנשים להתאים למה שהם רצו, אנחנו לא רוצים לכפות את עצמנו עליהם וזו שאלה במקומה, מבחינה זו שאנחנו צריכים לשאול אנשים, אוקיי, אתם רוצים לקחת את התרופה, אתם רוצים לעשות את הפעילות הגופנית, מתי אתם רוצים לעשות אותה, איך אתם רוצים לעשות אותה, כמה אתם רוצים, אנחנו נעזור לכם להגיע לשם. טוב, נגמר לנו הזמן, הייתה הרצאה מרתקת, תודה רבה, ושמתי לינקים גם פה וגם אני אשים בקבוצה שלנו. לספר ולעמוד שלך, וכמובן שכל מי שיש לו עוד שאלות, זה בסדר למצוא אותך בלינקדאין ולשאול שם. בהחלט. כבר, כבר קיבלתי כמה הודעות אישיות מכמה אנשים פה, מחברות שונות, שאמרו שזה סופר רלוונטי להם והם ישמחו לדבר איתך. אז המון המון תודה, תודה ותודה לך. לכל המשתתפים ולשאלות הערות, ונמשיך להיפגש בעוד אירועים. תודה רבה. תודה לכם, תודה על הזמנה.